נדגים כיצד בונים את עקומת העץ המצרפית של המשק. נניח שיש לנו שני יצרנים של מוצר מסוים, יצרן א' במחיר של 10 שקלים הוא מוכר כמות 100, במחיר של 8 שקלים הוא מוכר כמות של 150. יצרן ב' במחיר של 10 שקלים הוא מוכר כמות 300, במחיר של 8 שקלים הוא מוכר כמות של 400. איך תיראה עקומת ההיצע של שני היצרנים, של כלל היצרנים במשק, כאשר יש לנו רק שני יצרנים? אז למעשה אנחנו אומרים שעקומת ההיצע המצרפית זה חיבור אופקי של הכמויות. במחיר של 10 שקלים, הכמות של יצרן א' היא 100, הכמות של יצרן ב' היא 300, לכן עקומת הביקוש המצרפית תהיה במחיר של 10 שקלים, כמות של 400, שזה החיבור של 100, ועוד חיבור של 300. ומה תהיה הכמות המצרפית של במחיר של 8 שקלים? במחיר של 8 שקלים יצרן א' מייצר 150, יצרן ב' מייצר 400, אז לכן במחיר של 8 שקלים הכמות המצרפית תהיה 550, 150 ועוד 400, סך הכל 550. אז עקומת הביקוש המצרפית של המשק למעשה זה חיבור אופקי של הכמויות של כלל היצרנים במשק. באופן כללי יותר, אם יש לנו עקומת היצע של יצרן א' ועקומת היצע של יצרן ב', ואנחנו רוצים למצוא את עקומת ההיצע של כלל היצרנים במשק, אז אם זה המצב ונתון לנו שהמחיר פה הוא פי 0 והכמות הזו היא Q1 ופה זה Q2 במחיר של פי 0, אז המצרפי של המשק זה יצרן א', זה יצרן ב', אז עקומת ההיצע המצרפית של המשק במחיר של פי 0 תהיה Q1 ועוד Q2. זאת תהיה הכמות במחיר של פי 0. כך בונים את עקומת ההיצע המצרפית של המשק.